אני מזמין את פרופסור דניאל אדמס. למה כתבו לי אדמס? אני פתאום אומר, זה לא יכול להיות אדמס, כי אני מכיר את דניאל אברמס, אבל זה מה שכתוב כאן. פרופסור אברמס מלמד קבלה במחלקה למחשבת ישראל באוניברסיטת בר אילן. הוא גם משמש כעורך לקבלה, כתב עת המוכר לכולנו, לחקר כתבי המיסטיקה היהודית. הוא פרסם את ספרו Kabbalistic Manuscripts and Textual Theory במהדורה שנייה בשנת 2013, וכאן על הבמה הזאת הוא קיבל בשנת תשע"א את פרס גרשון שולם לחקר הקבלה. הוא ירצה על בעיית ריבוי נוסחים בכתבי יד קבליים. מלאכי בית אריה פיתח, וניתן לומר, יסד את התחום של קודקולוגיה של כתבי יד עבריים כתחום עצמאי, ועשה זאת בעבודה מחקרית בספריות העולם, מחקר פרטני ומדויק לאורך עשרות שנים. הוא הקים את המכון לפליאוגרפיה כדי לעמוד על הייחודיות של כל קודקט של טקסטים שהוא עתק באותה עברית, ולתעד את הרגלי העבודה של כל סופר של כתבי היד האלה מימי הביניים ועד העת הקדם מודרנית. לאחרונה, מאגר המידע המחקרי של המכון לפליאוגרפיה שנמצא בבית הספרים, הוא עלה לאתר המכונה ספרדאטה, כלי העומד לרשות הרבים מכל מקום בעולם. כל חוקר חייב לבית אריה הכרת תודה עמוקה עבור המלאכה האדירה שעשה למען כל תחומי מדעי היהדות. אין הרבה חוקרים שיוצרים כלים שעוזרים יום-יום לחוקרים בתחומים שונים, ושתרומתם תניב פירות גם לדורות רבים בעתיד. מלאכי בית אריה הוא גם בין היחידים בעולם המחקר של ימינו המשלב את הכלים החדשים של הדיגיטיזציה וההנגשה של ספרים סרוקים, וזאת מבלי להתפשר על הדרישה המקצועית שהחוקרים ילמדו מכתב היד עצמו. מחקריו על הסופרים והתערבותם בהעתקות של כתבי היד בימי הביניים, וכן ספרו קודקולוגיה עברית, העתיד לראות אור באקדמיה, הם קריאת חובה לכל חוקר. עוד יש לציין שהוא אחד מהבודדים שכתב עבודה דוקטור בהנחיית גרשום שלום. מחקר זה על פרק שירה. במחקר זה הוא התמודד עם ריבוי הנוסחים של העתקות של פרק שירה שהתפשטו והשפיעו על מלומדים וסופרים רבים ימי הביניים ועד ימינו אנו. ראוי בעיניי להציג היום דיון נוסף בתיאוריה של ההתעסקות בריבוי נוסחים בכתבי יד. מאפיין מרכזי לטקסט ולחיבור הקבלי הוא הנזילות והחופש שהמקובלים גילו בלנגוע ולא לנגוע בנוסח של מה שנכתב על ידי מקובלים אחרים, ואף לשכתב ולהעלות על הכתב פעם נוספת את הכתיבה של עצמם. המחקר עדיין לא תעד בצורה ראויה את יחסם של המקובלים להעתקות של כתבי יד קבליים, את המודעות העצמית שלהם כסופרים וכאורחים של החיבורים שהועתקו בכתבי היד, ועמדתם לגבי ריבוי הנוסחים שנוצרו בעקבות כך. ולכן בהמשך דבריי אציג מספר דוגמאות של ציונים לנוסח אחר שמופיעים בגיליון הדף בכתבי יד קבליים, וכן של הערות בגוף הטקסט של כתבי קבלה שיעידו על התייחסותם לקיום של אפשרויות טקסטואליות אחרות שהם שקלו מתוך עיון בכתבי יד אחרים. על פי רוב המקובלים לא התייחסו לכל נוסח מסוים כנכון או כמוטעה, ובזאת הם גילו גמישות מופלאה ביחס להבאה על נושאים הכי רגישים בעולם היהודי, כלומר סתרי התורה והמבנה של העולם העליון.
מחקר הקבלה התפתח בדורות האחרונים, ויותר חשוב לענייננו, הוא התקבל בחוגים רבים בעולם האקדמי, וכן בקהילות שונות מחוץ למדעי היהדות. זה קרה בין היתר בעקבות המענה לצמאון שהיה אצל הקוראים בימינו, עבור התקדימים שיש בקבלה להשקפת העולם של ימינו אנו, ולמפתחות הפרשניים של הפוסט-מודרניזם. הרבה נכתב על הפרשנות, על דרכי הפרשנות של המקובלים, כתקדימים של ההרמנויטיקה, של ההוגים והפרשנים הפוסט-מודרניים, אך עדיין לא נטען שיש קשר בין טיב הפרשנות הקבלית ולהרגלים שלהם בהעתקה של כתבי היד ובדרכם לנגוע לשנות את הנוסחאות בכתבי היד הקבליים כדי לפסל מחדש את הטקסט ולהתאים אותו לצורכיהם ולהתאים לצורכיהם את הנוסח והמשמעות שהם מצאו בו. ברצוני להציע מפה בסיסית לתולדות היחס של המקובלים והסופרים לכתבי יד בקבלה, ואתחיל עם דוגמה מהעתקות של ספר הבהיר בכתבי היד. יש הבדל משמעותי בין העתקות שנעשו במאות הראשונות לתולדות הקבלה, לבין אלה מהמאה ה-16 ואילך. הקבלה שהתפתחה בצפת הייתה שונה מהסוגים שהתפתחו קודם לכן. וייתכן ששוני זה נובע מהשינויים התרבותיים בתקופה והמצאת הדפוס. בכתבי יד הקדומים של ספר הבהיר, מסוף מאה ה-13 ומאה ה-14, אנו מוצאים הגהות בגיליון הדף, וכל אחד כאן יסכים שהדבר לא מפתיע ואף לא ייחודי, לא לקבלה ולא לתקופה הזאת. אך אבקש להציג דוגמה אחת מכתב יד ציריך 27 של ספר הבהיר, שהועתק באמצע מאה ה-14, ובו הסופר הוסיף תיקונים וחילופי נוסח בגיליון הדף. למשל בדף 74 ובדף 75 של כתב היד, הוא רשם נוסחים נוספים בשם ספר אחר ונוסח אחר. ואולי יש מי שיטען שמדובר בלשון מקרית ולא מהותית. Accidentals and not substantives. אך ברצוני להציע כי הדיוק בלשון ספר לעומת נוסח, זה ליד זה, או דף אחר דף, על אותו סופר, מצביע על הבחנה בתודעה של הסופר לנוסח הספר, המעידה על המעמד של הטקסט ותפיסתו לגבי מלאכתו כמגיע. ובלשון ימינו, פילולוגיה וביקורת טקסטואלית. לפי הצעתי, ואני מודה שיש לאסוף עוד דוגמאות מסוג זה, הנוסח האחר מצביע על קיום ריבוי נוסחים, אולי פלורליזם לגבי הנוסח, והסופר חשב שאפשר לגרוס כך או כך. הדבר נכון גם לגבי נוסח אחר שצוין בשם ספר אחר. על פי הצעתי, לאור השימוש בשתי הלשונות זה ליד זה אחר זה, נראה שהלשון ספר אחר מתגלה כהערה פחות שיפוטית, והסופר ביקש לספק מידע באופן יותר סטטיסטי. קרי שהוא ביקש לציין שהוא ראה עוד כתב יד אחר שבו יש מילה אחרת, ולא נקט בעמדה שאפשר או שכדאי לגרוס בהתאם לגרסה זו כחלק מהגדרת החיבור. כך או כך, יש ראיה כאן בשינוי הלשון שלו, שהוא מכבד ושומר על המורכבות, ומכיר מתוך מרחק ביקורתי ובלתי שיפוטי בהיעדר ההסכמה על הנוסח הנכון, או הנוסח בלשונם, הנוסח האמיתי של ספר הבהיר. אתה אפנה לכתבי היד של ספר הזוהר. הזוהר התפרסם והתפשט בסוף המאה ה-13 בקונטרסים ובליקוטים. בידינו ליקוטים מן הזוהר שהועתקו בשנות ה-90 של מאה ה-13, כדוגמת כתב יד ותיקן 202. וכאן אבקש להודות לבית אריה, שאיתו התייעצתי לפני פרסום המאמר עליו, שכן הוא שזיהה ותארך את הנייר, וקבע שכתב היד קודם לשנת 1300. מקובלים מן הדור הזה,
שילבו הבאות ארוכות מהזוהר בכתביהם, ובראשם רבי מנחם רקנתי, שהינו הראשון להביא קטעים נרחבים מן הזוהר. היו לו מספר קונטרסים ולא ספר אחד שלם, כלומר שלא היה לו כתב יד ארוך של הזוהר כולו, ודאי לא כתב יד שהיה דומה למהדורות של ימינו. אך מה שחשוב לענייננו הוא שרקנתי לא ביקר את הנוסח אף פעם, וגם לא ניתן למצוא בדבריו שאלות על אודות הנוסח או ההערות על ריבוי הנוסחים שנמצא בין הליקוטים, ואף לא השוואות נוסחים דומים או מקבילים בנוסחאות שהיו בידיו. לכן נראה שהמשפט שנתפס בדפוס הראשון של רקנתי על התורה, ונציה רשפי גימל, דף נון גימל עמוד דלד, ואני מצטט, ויש ספרים שגורסים, דבשים לי מחמרה, דבשים לי מחלווה, הוא גלוסה שנטמעה מוקדם יחסית בהעתקות של הפירוש בכתב היד. התופעה לא יוצאת מן הכלל בנוסח הפירוש, ויש הרבה הגהות אחרות בנוסח של כתב היד, כתבי היד, שנתפסו בשם הגהה. אני מודה שאין כאן ראיה מכרעת, לפחות עד שמצא נוסח של פירוש התורה למנחם רקנתי ללא המשפט הזה. אבל אשלים את החוש הטקסטואלי שלי בציון העובדה כי אין דבר דומה לו בכל כתביו, וגם לא אצל המקובלים בדור שלו ומיד לאחריו, כולל כתבי יוסף אנג'לט, רבי דוד בן יהודה חסי, ואולי עד גירוש ספרד, אף שזו השערה שדורשת עיון נוסף. לי נראה כי זו הערה של סופר מלומד, תלמיד הטקסט ואולי גם מקובל, והגבולות בין הזהויות של כל אלה בעייתיים ביותר. אך יש להבחין כאן בסוג הכתיבה הביקורתית על אודות ריבוי הנוסחים בזוהר, שכמעט חסר לגמרי אצל כל המקובלים שחיברו ספרים על הזוהר מסוף מאה ה-13 ועד גירוש ספרד. ומכאן נעבור לצפת ולמקובל רבי משה קורדוברו, שהכיר ריבוי נוסחים של הטקסט הזוהרי, והמיד לפני הקורא אפשרויות שונות של נוסחאות, ואף העיר על הקושי שלו להתאים את הפירוש שהוא ביקש לכתוב מול הראיות של העדויות הטקסטואליות. לפעמים קורדוברו ציין שיש לו רק כתב יד אחד לחלק מסוים מן הזוהר, ולפעמים הוא העיד על כך שמספר כתבי יד מעידים על נוסח אחד, נוסח שהפתיע אותו. ועוד יש מקרים שהוא דחה את כל הנוסחים שהיו לפניו, וביקש לפרש בצורה חופשית, על פי הטיעון כי יש, אני מצטט, שיבושים בספרים. אור יקר, כרך וב, עמוד למד זין. מה שיפה בהערה הזאת היא לא רק המודעות העצמית של קורדוברו כעורך וכפרשן יחד, אלא המודעות שלו למפגש בין מחקר טקסטואלי לבין מעשה הפרשנות, קרי פילולוגיה והרמנותיקה במאה ה-16. גישה אחרת והתייחסות מפורשת לריבוי הנוסחים קיימת מאז המאה ה-16 בכתבי יד בקבלה. יש מקובלים שבחרו בין נוסחים שונים והחליטו שרק אחד נכון. אכן במילים האלה, הגרסה הנכונה. או שהנוסח הוא הנוסח האמיתי. אני לא מכיר קביעות מסוג זה אצל המקובלים ממאה ה-13 ועד סוף מאה ה-15. אין ספק במאה ה-16 חל שינוי, וקשה להוכיח מה הייתה הסיבה שהובילה לכך. האם קמה תרבות חדשה בארץ, החדשה, או האם התנהגו אחרת בעקבות הקדמה הטכנולוגית החדשה של מכבס הדפוס? המקובלים גם הכירו בעובדה שהמדפיסים באיטליה היו מדפיסים ספרי קבלה, ושקודם לכן חיבורים עמדו רק לרשות יודיכן בכתבי יד. הדפוס אפשר למחבר להדפיס את פריתו בימי חיותו,
כפי שהבינו זאת מספר מקובלים, כדוגמת רבי אברהם אליעזר הלוי ורבי יוסף קארו. אך יותר מכל, המקובלים בצפת ראו את עצמם כשומרים וכאורחים של הזוהר ושל ספרות הקבלה. הם ראו את עצמם כאחראים על הנוסחים וכסמכות לתיקון ולהתקנה של הנוסח הנכון, וכל זה התרחש לצד היצירה של כתבים חדשים בקבלת הארי. יש להדגיש עד כמה שונה היחס של המקובלים הראשונים לריבוי הנוסחים של כתבי היד של ספר הבהיר ושל ספר הזוהר מגישתם של המקובלים בצפת. לפנינו פרק בתולדות הקבלה שעדיין לא נכתב, המקובלים כאורחים ותולדות הביקורת הטקסטואלית בכתבי המקובלים. יש צורך במחקר מיוחד על קרדוורו כאורך, כמתקין ומתקן את הנוסחים של הזוהר, ויחסו לספרייה של כתבי היד בקבלה שעמדו לרשותו. קרדוורו לא רק הבחין בריבוי הנוסחים של הטקסט הזוהרי, אלא גם העלה ביקורת על הדפוס שהגיע לידו. בספר אור יקר הוא השתמש בריבוי הנוסחים כדי לפתח אפשרויות שונות בפרשנות הטקסט, ולרוב הוא בחר רק בנוסח אחד כמועדף על פני השני. הוא אכן נטה לציין שיש גרסאות אחרות, ודן במשמעות של הטקסט בהתאם לריבוי הנוסחים. אני מצטט, וזה כשנהפך הגרסה אשר בספרים, עוד אפשר לפרש דרך אחרת, שתתיישב הגרסה אשר בספרים. סוף ציטוט. כרך ת' וו, עמוד עין א'. לפעמים קרדוורו מודע לכך שהנוסחים לא מצדיקים את הפירוש שלו, והוא מודה בכך, אך שימו לב שהוא עדיין היה פתוח לריבוי המשמעויות. אני מצטט. כל זה פירשתי על צד הדוחק, ליישב הגרסה הנמצאת בכל הספרים, ואפשר לפרשו בדרך אחרת. כרך י' עמוד קוף צד יזיין. קרדוורו הבחין כל כך יפה בלשון הזוהר, שמתוך עיון בטקסט הוא זיהה אינטרפלציות של גלוסות. כלשונו לעתים קרובות הגהה מבחוץ. אני מצטט. אמר רבי יוחנן, היינו שלמד מרבו ורבו מרבו עד כמה דורות. הם דברים רבים שהם הגהה מבחוץ, ואינם מכלל דברי הזוהר, ועניין זה אני אבאר אותו. והיינו שהגיע בו אחד מן החכמים שהבין דבר מתוך דבר והגיעו מבחוץ, והמעתיקים העתיקוהו בתוך הגרסה, ועניין זה ייבחן מתוך הלשון עצמו, וייבחן על ידי שינויי הנוסחאות בספרים, וכמוהו רבים, ואני אפרש בעזרת השם, והם שתיים אלו מבוארות. סוף ציטוט. כרך התיקוני זוהר, כרך ב' עמוד קוף למדלת. ועוד, אני מצטט, וברוב הספרים איננה, ונראה שהיא הגהה מבחוץ, יעוד עמוד ח'. ועוד, ומילת זהירין פתימין אילאין, לא נעריך מפני שיש ספרים שגורסים אחד ויש שגורסים שניים, ולזה לא נדקדק בכפל העניין. כרך י' זין עמוד למדבר. ועוד, ולאתר דאיקרא אחד וכו'. במאמר הזה יש שתי גרסאות, אחד הוא ים תתאה וכו', ולפי זה יהיה הכוונה אל המלכות, והשני הוא יום דאשלים, ולפי זה הכוונה אל יסוד. והנה יתפרש העניין על שני הדרכים. כרך בית עמוד זין. נעבור עתה לפירוש של יעקב צמח, לספרה דצניותה, בספרו זוהר הרקיע, שבו הביא צמח שני נוסחים מכתבי יד ופרש את שניהם. אך במקרה זה נראה שהוא לא היה שיפוטי בעניין. בדיונו הוא הזכיר את שני הנוסחים קדרינותה וקרדינותה, שינוי שהיה ידוע למקובלים ולחוקרים ממספר טקסטים בזוהר. צמח הציג את שני הנוסחים ופרש את שניהם. זה אחר זה, כדי להסביר את המשמעות של כל אחד, אני מצטט. הנה יש שתי נוסחאות בזוהר, נוסח אחד בוצינה דקרדינותה, ופירוש הוא נור של גופרית, ונוסח אחר הוא בוצינה דקדרינותה, הוא נור של שחרות.
שחרות. והנה לפי נוסח אחד שהוא של גופרית, הטעם הוא כי הנה נודע כי חוכמה ובינה נקרא רעים דלאלה, דלא מתפרשין לעלמין, והם לעולם בדבקות גדול. ולפי הפירוש השני הוא מלשון כדרות, כי מבינה דינין מתארין. מהדורת קורץ תף קוף ממהי, קוף למד הרמור א'. לעומת זאת יש לציין כי בניין זה בדיוק קורברו בספר אור יקר, פירש את הלשון של קדרינותה, ואז הוסיף יש גורסין קרדינותה. לשון זאת של קורברו יש גורסין, ולא אזכור מפורש לספר או לספרים, מצביע ככל הנראה על העדיפות שהוא נתן לנוסח הראשון, וזה חלק מניסיונו לדחות את הנוסח השני באמצעות אזכור כללי. כמובן שיש אפשרות שהוא התייחס לנוסח הזוהר שקרה בספר קבלי אחר. מטרתו של קורברו הייתה בראש ובראשונה להתקין את הנוסח של הזוהר כדי שיוכל לכתוב את פירושו עליו. הוא ביקש להרחיב בעניין ריבוי הנוסחים כבעיה בפני עצמה, והדוגמאות שהבאתי, ויש הרבה מאוד שלא ציינתי, הן יוצאות מן הכלל. למעשה, קורברו ביקש לקבוע סטנדרט, קרי לקבוע נוסח סטנדרטי של הזוהר. פירושו לא נתפס עד ימינו אנו, וסטנדרט אחר נקבע עבור קהילות ישראל במהדורות הדפוס באותן הימים באיטליה. הדפוס הפריע למפעל הטקסטואלי של המקובלים במאה ה-16, כך אני חושב, ושיבש את ההצלחה של המאמצים של בירור ריבוי הנוסחים של הזוהר, שהחל מיד לאחר הדור של קורברו, בחוג של הארי, אכן הארי עצמו ורבי חיים ויטל. הם יסדו מפעל אדיר שמטרתו להכריע בנושא ריבוי הנוסחים של הזוהר, ומיד עם הוצאת מהדורת הדפוס, המקובלים קמו להציע חילופי נוסח בהיקף כל כך גדול, שכל המחקר המודרני לא התקרב אליו. בספרו קבלת הארי יוסף אביבי תעד, שהוא פעם החזיק בידו טופס של הזוהר מאוסף פרטי בירושלים, שבו הערות טקסטואליות בכתיבה דקה ובכתיבה עבה, שנרשמו בכתיבת ידם של רבי חיים ויטל ורבי שמואל ויטל. עמוד 1125 לספרו. מן ההערות האלה הוכנסו כחילופי נוסח מאוחר יותר אל דפוס הזוהר, דפוס קושטה, תפצרי וו, וכך רק בדפוסים המאוחרים יותר התייחסו לנוסחאות שנלמדו בחוג הארי. למעשה זהו תיקון מאוחר יותר שבא להשלים את המהדורות הראשונות שנתפסו באיטליה מתוך כתבי היד שהגיעו מצפת. אכן ראינו שהמעתיקים של כתבי יד בראשית הקבלה התייחסו אל ריבוי הנוסחים על ידי אימוץ ושכתוב של הנוסח שהתגלגל, וכל אחד על פי דרכו עשה בו כטוב בעיניו. אך עם העלייה של הקבלה בצפת, חל שינוי בהתייחסות לשאלת ריבוי הנוסחים. המקובלים החלו ליצור ספרייה חדשה של ספרים, ספרים רבים וגדולים שלא נודעו עד עתה בקרב החוגים של בעלי הסוד. במהלך שמזכיר את השכתוב מראשית הקבלה, מקובלי צפת החלו במפעל של עריכה מסיבית לכל מה שנכתב על פי קבלת הארי. והדבר בא לידי ביטוי לא על ידי תוספת או התאמה של הטקסט, ולא על ידי השוואה של ריבוי נוסחאות שנוצרו, אלא על ידי יצירתן של מהדורות. מהדורות חדשות בהיקף שקשה לתאר. והעיון בשלושת הכרכים של יוסף אביבי, קבלת הארי, יביא כל אדם למקום של ענווה, מול האתגר להבין את עומק הדחף שהניעו אותם לשכתוב הטקסטים. אפשר להציע כי הקריאה המקומית או המיידיות של הצורך להתאים ולשנות את הנוסח שאפיין את ראשית הקבלה, הוחלף אצל מקובלי צפת בראייה ספרותית רחבה יותר של הקורפוס הישן. הם ביקשו באמצעות ההיקף הספרותי לערוך את החדש
ולעומת זאת, לתקן את הישן ברזולוציה חדה של המילה. בזאת הם ראו את עצמם כסוכני התרבות הטקסטואלית של הקבלה מדורות קודמים, שעליהם מוטלת האחריות לשמור ולשחזר, לתקן ולהתקין את הנוסח מתוך עיון שיטתי בריבוי הנוסחים בכתבי יד בקבלה. אומנם הדפסת הזוהר ועידן הדפוס באו מוקדם מדי לטעמם של מקובלי צפת, ומהדורות אלה שיבשו את תוכנותיהם, והם נאצלו לעדכן ולתקן את השיבושים הנוספים בדפוסים, שהלכו ותפסו מקום מרכזי במקום ההערות בגיליון הדף של כתבי היד. אחודה זאת לא מנעה מהן להמשיך ולהגיע. יש מקום מיוחד לריבוי הנוסחים בתולדות הקבלה, מכיוון שהמקובלים ראו את עצמם כשומרים של סתרי תורה, סודות שהם ביקשו לשחזר מן העבר ברישום ובכתיבה חדשה. המתח בין הכותבים האלה היה פורה באופן ספרותי. במעט שהזכרתי, ביקשתי לתעד ולהבחין במספר תקופות שונות בתודות הקבלה ביחס לתודעה העצמית של המקובלים כאורחים וכיוצרים. השאלה המתבקשת היא, האם בדוגמאות שהזכרתי יש מספיק כדי לסרטט את הבסיס להיסטוריה מלאה יותר לתודות היחס של המקובלים אל הטקסט הקבלי ואל ריבוי הנוסחים? האפשרות קיימת אמנם שניתן להסביר את התופעות האלה כפרי האישיות של כל מקובל ומקובל, ולא כאפיונים של התקופה או המקום. כדוגמת החלוקה בין הקבלה הקדומה בספרד לבין קבלת הארי בצפת בעת הקדם מודרנית. ועוד מחקר דרוש כדי להבין את המגמות וההתפתחויות בכתבי היד של הקבלה. תודה רבה.